דוח חדש של ה-OECD שפורסם אתמול ועוסק בתחום החינוך מצא שבלא מעט פרמטרים אנחנו נמצאים במקום נמוך יותר מרוב מדינות אירופה. מדובר בתחום מעמד המורה, הצפיפות בכיתות, עוד כמה עניינים. אורי, שלום, בוקר טוב. בוקר אור, קלמן. מנכ"ל תנועת חינוך ישראלי. שמע, לדעתי עשינו טעות גדולה שהצטרפנו ל-OECD, כי מאז שנכנסנו למועדון המכובד הזה, אין שבוע בלי איזשהו דוח שמראה שמקומנו לא שם. לא היה יותר טוב בלי הארגון הזה ובלי הדוחות שלו? רעיון יפה, אבל אני חייב לספר לך שאני עוקב כבר 15 שנה אחרי תמונת מצב, והרבה לפני שהיינו ב-OECD חברים, היינו חלק מהמדינות שנמדדות ולא משלמות. אתה אומר, מצבנו היה רע עוד לפני שהיינו שם. זאת אומרת, התמונה לגבי מצבנו הולכת והיא די ברורה עוד הרבה קודם שאנחנו שילמנו חברים מלאים. אז בוא תן לנו... אנחנו פשוט חלק מהמועדון, אבל זה לא משנה. בוא תן לנו את הנתונים שצדו את העין המקצועית שלך בדוח הזה, מה בעיקר צריך להטריד אותנו שם? יופי שאתה שואל מה צריך להטריד אותנו, כי רוב הנתונים האלה בעצם לא חדשים, הם מאוד מאוד מטרידים, הם בעצם חמורים מאוד, הם מעוררים ממש, זה אור אדום על מה קורה אם עוד דור בישראל נמשיך את המצב הזה. אבל הנתונים לצערי הרב הם לא חדשים, זה כבר דור שני שאנחנו מייצרים פה חינוך די ירוד מבחינת איכותו, על אף המון שעות שאנחנו שופכים. ילדי ישראל בעצם במקום השני בעולם במספר השעות שהם מקבלים, אבל מצד שני הם די צפופים בכיתות, המורים שלהם בשכר נמוך, למרות שקצת מעלים פה וקצת מעלים שם, זה לא משנה, השכר של המורים בישראל מסורתית נשחק, והתוצאה בסופו של יום שיש לנו מערכת חינוך מאוד מיושנת, מאוד לא מתאימה למאה ה-21. עכשיו, מה בנתונים האלה אפשר ללמוד? אפשר ללמוד שיש לנו מערכת קלאסית, ריכוזית, שכבר חלפה מן העולם. אין כמעט מערכות כאלה בעולם המערבי. כולם עשו רפורמות בשנות ה-80 וה-90, ובעצם ביזרו, כלומר העבירו את הסמכויות המרכזיות אל בתי הספר, אל הרשויות, כל מדינה עשתה את זה במינונים כאלה ואחרים. במאה ה-21 התהליך הזה מתחייב, זה לא דעה, זה תהליך מתחייב. אנחנו בישראל עסוקים בביטחון, עסוקים בבעיות חשובות כמו איזה חנויות ייפתחו בתל אביב. אנחנו לא כל כך מדברים על הדבר שיקבע באמת מה יהיה כאן בעוד דור. אבל אתה מדבר ברמת המקרו, בוא תוריד אותנו לרצפה רגע. ולגמרי ברצפה, אני אספר לך שילד ברמת גן יושב בכיתה של 39 תלמידים בדרך כלל. ועוד ילדים אחרים, אגב, בעשרות בתי ספר שמקבלים כסף ציבורי, יושבים לפעמים ב-12 ילדים בכיתה. בלגן בלתי רגיל. אין בישראל הגדרה ברורה מהו חינוך ציבורי. אגב, זה גם בתחום הערכים, אם אנחנו ככה עוסקים בעניינים של דת ומדינה. אין מדינה בעולם שמאפשרת חינוך ציבורי לכל מי שבא לו לפתוח בית ספר, ללא שום פיקוח. אין דבר כזה, אין מימון ציבורי לדבר כזה, בדרך כלל גם אין רישיון. אנחנו מדינה די מופקרת בתחום הזה, מצד אחד. מצד שני, המדינה ריכוזית, זאת אומרת, יש כאן שני דברים הופכים. מצד אחד מאפשרים כמעט לכל אחד לעשות מה שהוא רוצה, מצד שני, כל מי שרוצה ללכת לפי חוק, לפתוח בית ספר ממלכתי, מה שנקרא, או ממלכתי דתי, הוא בעצם מקבל הכל, כמעט הכל מלמעלה. בממלכתי דתי אגב פחות שמים לב לזה, אבל אני אומר הכל מלמעלה, עד רמת איזה תוכנית לימודים תלמד, כמה שעות תלמד בדיוק מה, וזה הופך את בית הספר למפעל מיושן, מפעל שהוא כמו כזה, אין לו מוטיבציה פנימית. מורה שמגיעה למפעל כזה, אין לה, תוך זמן קצר נשחקת. אם היא מורה מאוד מאוד איכותית שהגיעה עם תחושת של איכות, אף אחד לא נותן לה איזה סיכוי לממש איזה רעיון ייחודי. אז מה אתה רוצה? להפריט את זה לא במובן הכספי? לא, חלילה. לא, אני אומר במרכאות, במובן האנטי-ריכוזי, כלומר להשאיר לכל בית ספר את התכנים שיעשה את מה שהוא רוצה? המילה הנכונה היא אמון. זה אמון שמביא לביזור והצלת סמכויות אל בתי הספר, וזה מה שימנע הפרטה. כרגע, אגב עוד נתון של הדוח הזה, ישראל ממוקמת די גבוה מבחינת התשלומים הפרטיים לחינוך. מה זה אומר? שבזמן שיש לנו מערכת ריכוזית מסורבלת של הממשלה, המערכת הממשלתית הזאת גורמת לאזרחים להוציא יותר כסף מכל מדינה אחרת. זה אומר, דרשני, זה אומר שאנחנו כבר בהפרטה מואצת, בגלל שהמערכת ממשלתית. המערכת צריכה להיות ציבורית, היא צריכה להיות כזאת שיש הגדרה ציבורית שקופה, מימון מלא של המדינה, אפס תשלומי הורים. זה מה שקורה, זה מה שאני אומר לך, זה לא חלום. אבל 90% ממה שאתה מדבר עליו לא חוזר בסוף לנקודה הבסיסית שהיא כסף, שכנראה שיש בעיה להוסיף כסף לבריאות ולרווחה ולחינוך ולכל המקומות שצריך להוסיף, אבל
השאלה מה לעשות, כן. עכשיו אתה נכנס לדלת פתוחה שבזה אני עוסק כבר למעלה מ10 שנים. אני משכנע בבתי ספר ברחבי הארץ, אנשים רציניים, שהעניין המרכזי פה זה לא תוספת כסף, כי כבר 30 שנה שאנחנו כל פעם מוסיפים קצת כסף, הוא נשחק תוך 3 שנים, אין לזה שום משמעות, הוא לא מביא לשום תוצאה. אנחנו חייבים לקום ולהתארגן, אנשים בבתי ספר, מורים, הורים טובים, אפילו תלמידים רציניים שמבינים עניין, לקום, להתארגן, ללמוד את הנושא הזה ברצינות, לבוא אל הממשלה שלנו ולומר, אנחנו מגבים אתכם, תעשו שינוי. תעשו שינוי אמיתי, כמו שעשתה פינלנד, כמו שעשתה קנדה, כמו שעשתה ניו זילנד ואוסטרליה. תבחרו איזושהי מדינה שעשתה משהו טוב, יש כאלה 15. תבחרו מודל אחד ותעשו אותו. אבל אל תשבו בצד בחיבוק ידיים. אל תמרחו אותנו עוד כמה שנים. עכשיו יש כאן הזדמנות, פה יש ממשלה חדשה. אני כאן למען הגילוי הנאות רוצה לומר שאני ידיד טוב של שי פירון, הרב שי פירון, ואני מאחל לו המון הצלחה. אני יודע שהוא צריך להחליט החלטות לא פשוטות, אבל אני אומר לך יחד עם זאת, החלטה על רפורמה מסדר גודל כזה זאת החלטה של מדינה, של ממשלה. זה לא רק הקצאת משאבים. יש כאן התמודדות עם ארגוני מורים, יש כאן התמודדות עם בירוקרטיה ששנים נהנית מהמצב הזה ולא מעלה על דעתה מצב אחר בכלל. אבל כל מי שנוסע לביקור במדינה אחרת חוזר לישראל ואומר וואו, אפשר לעשות את זה הרבה יותר טוב. מורים באים בשמחה, תלמידים חוזרים הביתה בלי שיעורי בית. כל מיני דברים שאנחנו כאן בכלל לא הבנו איך זה קורה. הרבה פחות שיעורים פרונטליים, הרבה פחות הרצאות במדינות אחרות, הרבה יותר שיעור מעניין, בונים פרויקטים, יוצרים דברים ביחד לתלמידים. אבל הרבה פחות בחינות. אתה יודע, אני שומע אותך ואני רואה כל פעם את התוכניות האלה בטלוויזיה שכתב נוסע לחודש לפינלנד כדי ללמוד את העניין הזה. אז למה זה כל כך מסובך? מה, איפה זה נעצר? אתה רוצה את תשובתי הכנה, רק הכנה, בטח. לא נעים לי כאילו לדעות, כי אף אחד לא מעז לדבר על זה. המציאות היא כזאת שבישראל במשך עשורים יש 2 ארגוני מורים ראשיהם, הנהגותיהם למעשה אינן מעוניינות בשינוי המצב הקיים. ולחבורה הזאת יש כוח מאוד מאוד גדול. והכוח הזה הוא בעצם די משתק רשויות מקומיות ומדינה. יש גם גורמים נוספים, יש גורמים ריכוזיים בתוך המערכת עצמה, שמאוד שמחים שהמצב היום הוא ככה שהם קובעים כל תוכנית לימודים בכל פינה ברחבי הארץ. ויחד, כל העסק הזה עובד ככה שאתה ואני לא מקימים כל זעקה, או כן, אבל לא מספיק, ובבתי הספר אתה לא שומע איזו התארגנות מיוחדת, אז הממשלה אומרת, נו, אם הציבור לא דורש, ואני לא יכולה לשלם מחיר כל כך כבד, לא רוצה לשלם מחיר כזה כבד, ואף אחד לא באמת דורש ממני, אז עוד כמה שנים יעברו. אני יכול לספר לך? כן, כן. ב-2008, זה לא היה מזמן, היה מועמד לראשות ממשלה, קראו לו בנימין נתניהו, והוא הגיש תוכנית לא רעה כל כך, קראו לה הטובים להוראה. תוכנית נפלאה, הוגשה, נשלחה ב-PDF להמון אנשים, גם אליי, ואני יודע ממי הוא למד ואיך, ותשמע, התוכנית הזאת יום אחרי שנבחר ראש הממשלה פשוט נעלמה. עכשיו, אני אומר בשיקול קר כרגע, אתה מבין את התחומים האלה. אילו אתה היית ראש ממשלה, באמת, ראש ממשלה לא עושה את כל מה שהוא מאמין בו, הוא עושה את כל מה שהוא יכול לעשות. היות ואתה ואני, אני חוזר לעניין הזה, לא העמדנו בפניו דרישה ברורה מאוד, שזה חשוב לנו מאוד מאוד, אז הוא הבין שזה לא הכי חשוב לנו, אני מאשים רק את עצמנו. ואני חייב להגיד לך, באותה תקופה כשהוא רץ לאותו קמפיין, יצא לי להשתתף באיזשהו פורום מצומצם שהוא ישב בו, וכשעלה עניין מעמד המורים ולמה מעמד המורים נמוך כל כך, יצא נתניהו נגד הטענה הזאת שנשמעת לנו מאוד הגיונית, שהשכר הוא שעושה את המעמד, והוא אמר תסתכלו על הרופאים, רופא מתחיל לעובד כמו עבד, מרוויח גרושים, עד שהוא פותח קליניקה פרטית עם החלום הזה להרוויח מיליונים, אם זה קורה עוברות הרבה מאוד שנים, ובכל זאת מעמד הרופא גבוה והרבה אנשים רוצים להיות רופאים, לשם אני חותר, אבל אתה אומר שם זה נשאר. נתניהו טוב בדוגמאות, אני אתן לך קצת עובדות, בכל העולם המערבי יש מספיק מחקר, ואנחנו יודעים באמת שהשכר הוא לא הגורם החשוב ביותר בכל מקצוע, דרך אגב, בטח לא בהוראה, הוא באיפשהו במקום שלישי רביעי, אבל במדינות שבהן יש מודלים מוצלחים במיוחד, כמו פינלנד למשל, המורים מרוויחים שכר ממוצע במשק. זה ניתן לביצוע, בישראל זה לא הרבה מעבר למה שהם מרוויחים היום, זה עוד קצת, ובעקרונית הוא צודק. ומה העניין המרכזי? מורה בא כדי לממש את שליחותו. הוא בא כדי לשנות ילדים. אחרת לא מגיעים לחינוך. ואז אם הוא מגיע לבית ספר, והכל קבוע מראש, וציונים ומשעמם, אז הוא הופך להיות חלק מהבורג כזה שהוא שחוק בתוך, אז הוא לא נשאר לאורך זמן. וזה לב העניין. מעמד המורה בעצם אומר,
הסך הכל הוא אומר אנשים שאתה לא פוגש אותם מובילים, לא נותנים להם לחדש. אגב, גם הם מתרגלים לאורך זמן להיות כאלה שהם לא מרימים ראש. אתה לא רואה התארגנות ציבורית של מורים, מובילי, אפילו לא יודע מה, כל דיון ציבורי הרי, היינו מצפים שהמורים יהיו חוד החנית בשיח אין להם זמן, הם עמוסים בלהכין את השיעורים של מחר. אז כן. אורן איש שלום. אלה חלק מהסימפטומים שאנחנו מתמודדים איתם, אבל אני חוזר, זה בידינו. ניתן לשנות את זה אם אנחנו נגדיר שזה חשוב לנו. ובזה אנחנו, בתנועת חינוך ישראלית, בזה אנחנו עוסקים. בלימוד ובזירוז של ההתארגנויות האלה. אורן איש שלום, המון תודה לך. גם לך. שלום שלום. יצחק נחשוב